אוקיי, בואו נתחיל. חיילים מקשב, יס, לא תפסיקו להתרגש. בקרוב, תאגד. ברמת העיקרון, אנחנו נמצאים בתאגד 33, גדוד 33, עושים פה סדרה על טלוויזיה. מה, את חיילה? אני חיילה, סדרה על טלוויזיה. יפה, מה את שחקה? אני משחקת את זה. זה משחק, אבל זה נראה אמיתי לגמרי. סיפור על חבורת חובשים שמנסים להעביר את השירות שלהם על הצד הכי טוב שאפשר. הרופא שלנו, מדיחים אותו מהגדוד. אנחנו יוצאים לחפש למה בעצם הוא נעלם לנו. ואנחנו נקלעים לאיזה סקנדל משוגע בצבא ההגנה לישראל, וכל האמצעים כשרים. ובדרך מגיעה אלינו איזה פרמדיקית חדשה, חמודה נורא, שעושה לדניאל כל מיני פרפורי חזה. משם, הכל קורה, הכל. ברור שיש מלא רומנים, אנחנו בבסיס סגור. את יודעת מה אומרים על כאילו ברגע שלובשים מדים? מי ששם מדים נהיה רעב, עייף וחרמן, זה ידוע. וזה חלק בלתי נפרד מהסדרה ומהחיים. כן, זה החלק היפה. ברוכה הבאה לתאגד. אני חושב שזה עולם ומלואו שנותן לצופים איזושהי זווית פנימה לתוך שגרת יומם של חיילים בגילנו, שממש אחראים על חיים של אנשים אחרים. זה בעצם האסנס של הדבר. דופק 130, סיטואציה 88. תוציא לי את הערכה. נו, מה עם הנושאים המחוממים? אני משחקת את ליה, שהיא חובשת, ואני מה זה טובה בזה. מה שאני צריכה מכם זה 2 טורים שרבועים למעלה, אני לוקחת לכם דם. בוא נאמר שאני עשיתי אינפוזיה באמת לשחקן על הסט, והיה פישול קטן, אבל הוא לא היה שלי. אני הצלתי אפילו את המצב. יש לי כזה סרטונים של עצמי, מצלמת את עצמי בבית, תופרת ראש ומחדירה עירוי. ממש באמת למדנו לעשות את זה, וניסינו את זה אחד על השני, ואני ניסיתי את זה גם על חברים שלי, אלה שהסכימו להיות מספיק אמיצים. לא יודע אם אפשר לתפוס את זה, אבל היו כמה אינפוזיות לגמרי. אינפוזיות, כדורים, תחקירים, עד הסוף. אני מעולה. אני חובשת הכי טובה מכל הקאסט. את יכולה לסמוך עליי. זה שאני אנסה לעשות לך. סט מטורף. תראו איפה אתם נמצאים. אם הייתם פה לפני חודשיים, כלום, שממה, כאילו. אשכרה יש פה בסיס. כל מה שאתם רואים פה לא היה. זה לא היה קיים. זה דבר די מטורף לתפוס. הכל הוא קם מאפס. מנופים, מורידים את החדרים שלנו, כאילו, באמצע שום מקום. אתה ממש מסתובב פה כל היום עם המדים ועם הנשק וזה, ואתה... פעמים אתה שוכח שאתה בסט צילומים, ואתה... אני חושב שאתה במילואים או בסדיר. זה ממש הגדוד שלנו. קדימה, יש לכם תאגד. שמח פה. אז לא משנה לי לאיזה יום צילום אני מגיעה, אני כאילו יודעת שיהיה לי כיף. זה לונה פארק, של שטויות, של אקדחים, של רובים, של צחוקים. בוא נאמר שאני עושה פה אווירה. כן, אני הכי מקובלת. את עוד מרשה לעצמך ציית? אני הרס"ר הלא מגולח הראשון בצה"ל. תרשו לך להיות לא מגולח. אני גם מסתערב בפאודה במקביל. אנחנו לא הולכים לחשוף את זה. קבוצה הכי ישראלית שיכולה להיות כל כך הרבה אפיונים. כל דמות מייצגת איזה צבע מאוד בולט בחברה שלנו. יש פה הכל מהכל. וגם אני בסדרה הזו. אז אובייסלי כאילו זה נוגע לכולם. הולך להיות כיף גדול. ואני בטוח שכל מי שעשה צבא יוכל להזדהות עם מה שקורה בסדרה, וגם החבר'ה שעתידים להתגייס. זו הולכת להיות סדרה מעולה. אני ממש הייתי רוצה לראות אותה כבר. ניפגש במילואים. ושתהנו מהסדרה הזאת. גם אתה. זהו, נגמר הבית זונות.